בשמחת תורה, האמת, פתאום הוא נעלם באמצע הקפות. הוא אומר לי, תקשיבי, ארזתי תיק, פתחתי את הטלפון, הייתי די בשוק. כאילו, מה אתה הולך בלי להגיד לי? כאילו, אין מצב שאתה עכשיו פתאום על הקטע של המילואים בלי שאני בפנים, אבל בסדר, כאילו, במוצאי שבת כבר המצב היה אחרת, כבר הבנו טיפונת מה קרה, אז כזה התמלאנו קצת כוחות, שאני שולחת אותו להילחם. זה הפתיע אותנו, את כולנו, אבל הייתי מופתעת עם כולם, אז זה סוג של נתן לי להרגיש ביחד עם כולם באותה סירה. מתי אני בא? אני לא יודע. בקרוב בעזרת השם. מתגעגעים אליך, אבא. אני מתגעגע אליך. היו כמה רגעי משבר, בעיקר סביב הילדים, להחזיק הכל לבד. 5 ימים של עבודה, סוף הריון, 2 ילדים קטנים, זה היה ממש קשוח. בלי קשר לזה, כאילו גם כל הפחד, כל החדשות, אתה לא יודע מה יהיה, מתי זה ייגמר, מתי הוא יחזור. היה כל מיני דברים קטנים כאלה, שבאמת שיש יותר מדי מטלות כאלה בבית, והתינוק שלי היה בן 3 חודשים. נראה לי שהיה הכי קשה זה שהיה פחד שיש מצב שיש חדירה של מחבל, והיינו בסיטואציות כאלה בפסגות, אבל יוחנן היה בבית, ופה פתאום מצאתי את עצמי לבד. עזרו לי במשפחה, שהייתי נוסעת בעיקר בסופשים, בשבוע הייתי נמצאת כאן. גם כל הפעילויות שהיו מהיישוב עזרו, להפוגות הקטנות, אם זה אחר צהריים, לבשל ארוחת ערב, כל הדברים הקטנים שממש הביאו אור. והשכונה, כולנו היינו כאן ביחד, חברות. אני זוכרת שבהתחלה הנוער ממש התגייס, וכמה פעמים עזרו לי בבית, וגם עשו פה כל מיני ארוחות, אז זה ממש היה כזה מחמם את הלב. אז רגע שריגש אותי במיוחד, זה היה אחרי 3 שבועות שלא ראיתי אותו רצוף, ובקושי דיברנו בטלפון, הוא הגיע לשבת ממש בכניסת שבת ויצא בצאת השבת, וכל השבת רק בכיתי מרוב התרגשות. וזה היה ממש מרגש, ממש חיכיתי לזה. מה שנתן לי כוח זה להבין שהמלחמה שלי זה היומיום, הטרור הוא פה, זה לא מלחמה באמת חד פעמית, זה משהו שהוא רוצה להפסיק את היומיום ואת החיים ואת השגרה, וזה שאני שומרת על השגרה ועל שמחה ועל כל מיני, גם אפילו העבודה שלי שהיא כאילו מחול ושמחה, זה כאילו לא קשור למלחמה, אבל זה נתן לי הרבה חוסן. זה לזכור שזה פיקים קטנים של קושי. לא להתאפס על הדברים הקטנים שהיו קשים, שיצאתי לא כמו שרציתי לצאת כמו האידיאל, או לא יודעת מה, בסדר, זה קורה ויש פיקים קטנים. זהו, וגם הצמיד הזה, כתוב על זה הנני, ומדי פעם זה כזה נתן לי כוח, הנני, אני פה, זה השליחות שלי. שתהיה גאולה.